למרות כל המכשולים לעומת כל הנכשלים בעוז קדימה בני עקיבא. למרות כל המכשולים לעומת כל הנכשלים בעוז קדימה בני עקיבא. אבני לגף במורד מתגלגלות, מטה מושלכות ולא יורדות. פנו דרך סולו כביש בל יתפקד מכם על כל איש בעוז קדימה בני עקיבא. פנו דרך סולו כביש בל יתפקד מכם אף איש בעוז קדימה בני עקיבא. שם בישיבה גמרת תוספות חבר למד בפרדס. אדר גיזם זיבל עבד בישיבה למד תורה, ובפרדס גם עבודה כזו היא דרך בני עקיבא. בישיבה למד תורה, ובפרדס גם עבודה כזו היא דרך בני עקיבא. רציתי לחבר אתכם קצת לפני 50, 60, 70 שנה. ועכשיו בני עקיבא סניף עלי, אני יודע על מה אתם חושבים עכשיו. אתם חושבים על בני עקיבא סניף שדרות, בני עקיבא סניף אופקים, בני עקיבא סניף מלונות ים המלח, בני עקיבא סניף סעד, סניף אלומים. הלב שלנו עם כל עם ישראל. סניף קריית שמונה שכחתי, בני עקיבא סניף קריית שמונה, סניף נהריה. הלב שלנו עם כל עם ישראל. אני בטוח שכולכם פה, כולכם מתנדבים, מתפללים בלב שלם, פועלים במרץ, עושים כל מה שאפשר, כל מה שצריך לרומם את הרוח של עם ישראל בעזרת השם, מתוך הכוח של בני עקיבא, של כל עם ישראל, של חיילינו. מתרומם כולנו לנצח את כל אויבינו. בהצלחה לכולנו, שנלך מחיל אל חיל.